אני לאט לאט חושב, אחי, לעבור לדלאס, אחי. לעבור לדלאס? עיר בינונית בארצות הברית, כולם שם קאובויז, אחי. עיר עם אחלה דאונטאון, עם הקבוצה שאני אוהב בכדורסל. גם יש להם פוטבול ויש להם גם בייסבול, לדעתי. בייסבול, לא בטוח שיש להם, אבל בכל מקרה, אחי, זהו, לעזוב את ישראל, לסגור פינות, לקחת את המזוודות וללכת. למי אכפת אם יש להם בייסבול? בייסבול זה ספורט משעמם. נכון. עם כל הווינר זה היה, אחי, כן. אמיתי, אחי, אמיתי? לא. אמיתי, אתה רוצה לעבור לדלאס? לא, לא באמת, כאילו אני... לא, אם אני לא יודע מה. אם איכשהו אני אמצא את עצמי לבד, אז אני אתחיל להסתובב בעולם. וגם זה אולי. עם זה שאסור להסתובב עדיין. בסדר, יש לך מקום חם פה בסידני, אם יאפשרו את זה באיזשהו שלב. בדוק. יש לך מקום חם בסידני, נעזור לך להקים מה שאתה רוצה פה. יש פה הרבה הזדמנויות. הרבה golden opportunities? כן, הרבה הזדמנויות. אתה אומר, צריך איזה יהוד שינהל את העיר. כן, אין ספק. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך. אוקיי.